שלום לכולם, שמי אינה פורמן, אני מנהלת מרכז למידה ויטמין C באשדוד. היום אני רוצה לדבר איתכם על נושא מאוד חשוב, ולמרות הבחירות שהיו, הנושא הזה לא הועלה, ואני חושבת עכשיו, אחרי הבחירות, שיש לנו נציגים שאנחנו יכולים לפנות אליהם, כולל את הנציגים שאנחנו תמכנו בהם. חשוב מאוד להעלות את הנושא לצורך דיון בו. אני מדברת על הוראת עברית. הוראת עברית כשפה שנייה, לצערי הרב, זה התחום שהוזנח במשך 70 שנה. במשך 70 שנה לימדו עברית בעברית. והיו לכך סיבות. בהתחלה הייתה מלחמת שפות, כפי שאתם זוכרים לפי ההיסטוריה. כולם רצו שבארץ חדשה, בארץ ישראל, כולם ידברו עברית. לכן שאר השפות, השימוש בהם הופחת. כך למשל בהתחלה של הקמת מדינת ישראל דיברו ביידיש, לדינו, גרמנית. אחר כך הוחלט שכל המוסדות, בתי ספר, ילמדו בעברית. אפשר לראות בזה התפתחות השפה גם, ואידיאולוגיה הזאת היא די מובנת בתחילת דרכה של מדינת ישראל. אבל היא לא מובנת כעבור 70 שנה. אנחנו רואים את השינויים הדמוגרפיים, אנשים שבאים לארץ ישראל להתיישב כאן, להיות חלק מהעם היהודי שמפוזר בכל העולם. ובעצם הפרויקט הזה, מדינת ישראל, זה פרויקט שבו המטרה לאחד את כל היהודים במקום אחד. אבל אף אחד לא חשב שגם חייב להיות מקום אחד בו באופן מקצועי ילמדו את העולים החדשים. דוברי רוסית, דוברי צרפתית, ספרדית, אמהרית וכו'. 70 שנה מלמדים עברית בעברית. בתור בלשנית שסיימה תואר שני מטעם אוניברסיטת תל אביב, ובתור מורה שמלמדת עברית כבר 20 שנה, אני רוצה להגיד שלא קיים, או קיים מעט במיעוט, התחום הזה של הוראת עברית כשפה שנייה. באולפנים ממשלתיים, בהם המדינה משלמת מיליוני שקלים, מלמדים בשנה שהוכיחה את עצמה, ויש מחקרים ויש מאמרים ויש סטטיסטיקה שמלמדת על כך שלימוד עברית בעברית מתחילת דרכו של עולה חדש היא אינה מועילה, היא אינה אפקטיבית. למרות הכל, מדינת ישראל שקולטת כל כך הרבה עולים חדשים לא מצא לי נכון לרכז נושא של הוראת עברית ולהעלות אותו לרמה מקצועית. צריך להודות לסופה לנדבר, שבעת שהיא הייתה שרת הקליטה הוא עלה רעיון להקים אולפנים פרטיים לצורך לתת מענה
להוראה אחרת. באולפנים פרטיים לימדו עברית בעזרת שפות אחרות, בעזרת אנגלית, בעזרת צרפתית, בעזרת רוסית וגם בעזרת אמהרית. זאת באמת מהפכה. תודה לסופה לנדבר על היוזמה והרעיון הזה. לצערי הרב, הרעיון הזה לא התפתח לכיוון מקצועי. הרבה אולפנים פרטיים, ואנחנו קוראים עכשיו, אני קוראת הרבה, אני נמצאת כמעט בכל צ'אט של עולים חדשים, של אנשים דוברי רוסית, מעלים סוגיה של אולפנים פרטיים שקיבלו במהלך 10 שנים יותר מ-60 מיליון שקלים, ובעצם הם לא היו מענה מקצועי. אני לא מדברת על כל האולפנים. האולפן שלי נלחם האולפן המקצועי שלי נלחם כדי לקבל יכולת לקלוט את התלמידים עם ואוצ'רים. דרך מבקר המדינה הגענו לזכות הזאת ללמד עברית ברמה מקצועית, וזה לא אמור להיות ככה. המדינה צריכה לחפש את האנשים מקצועיים, ועל בסיס הגרעין של אנשים מקצועיים לפתח את התחום. אבל לצערי הרב, הנושא כל כך מוזנח שלא מדברים עליו. חבל. אני אדבר עליו. זה הנושא שקרוב לי לבי. זה נושא שלקחתי אותו כייעוד חיי. הנושא שבו אני חיה, נושמת כבר 20 שנה. האולפן הפרטי שלי הוקם ב-1998, אולפן ביתי, בתוך הבית. כי ללמד עברית בעזרת שפה רוסית ב-1998 זה היה דבר משוגע. ועכשיו אנחנו מדברים על כך שזה חייב להיות דבר רגיל. ויש התנגדות אדירה מצד גופים ממשלתיים. ועכשיו ממציאים 1001 הדברים במקום לשפר את היכולת דרך האולפנים פרטיים לתת לתלמידים ואוצ'רים ומענה מקצועי. מנסים לסגור את התוכנית הוואוצ'רים בלי התראה מוקדמת. מנסים להחזיר את כולם עוד פעם ללמוד באולפנים ממשלתיים בהם תלמיד שלא יודע שפה מקבל מידע בשפה שהוא לא מכיר. זה אומר חצי שנה הוא יושב ובעצם מנחש מה שהמורה אומרת. בשלבים מתקדמים לפי המחקרים, לפי הבלשנות העולמית, שהנושא של בילינגוויזם ידוע, התקדמות התלמיד יכולה להיות בשפה זרה רק לאחר שהוא רכש בסיס. לצערי הרב זה לא קורה במדינת ישראל. 70 שנה אני חוזרת על משפט הזה, מלמדים עברית בעברית לעולים חדשים שלא יודעים שום דבר, מגיעים ולא מבינים את המורה. ובמקום לתת להם מענה שמבוסס על יכולת השוואה בין השפות רוסית ועברית, במקום לתת הזדמנויות למורים מקצועיים שרכשו את המקצוע על בשרם כמו שאומרים, פשוט הכי טוב לחזור למסלול שהיה. המסלול שהוכיח את עצמו כלא מועיל. תקראו בבקשה טקסטים שכתבה אילנה שואמי, פרופסור באוניברסיטת תל אביב, דוקטור יבגני מריאנצ'יק וכו'.
אנחנו חיים בעידן חדש. העידן הזה נקרא עידן של דו-לשוניות. ובדו-לשוניות צריך ללמד שפה יקרה לליבנו, אבל בשיטות אחרות, ולא רק עברית בעברית. לכן אני פונה לאנשים בעלי תפקידים, פוליטיקאים, שכן יכולים לעשות שינוי כפי שהם הבטיחו בבחירות. אני פונה לאנשי מקצוע, ואני יודעת שמקצוע הוראת עברית כשפה שנייה לא קיימת בארץ. אין מקצוע כזה. למרות שיש צורך בגני ילדים, בבתי ספר, באוניברסיטאות, במכללות, ללמד את עולים חדשים תוך זמן קצר, ללמד אותם במהירות לדעת עברית. ויש מורים כאלה, ויש קבוצה גדולה בארץ ישראל שמוכנה לתרום למדינה, אבל הקבוצה הזאת שקופה למדינה. ואנחנו יודעים למה. כי לפעמים בעלי תפקידים הם לא בעלי מקצוע, והם רחוקים מאוד מהמקצוע, בכלל לחפש את אנשי מקצוע בתחום. הבעיה מאוד רצינית, היא מאוד עמוקה, והיא דורשת התייחסות של כולם אל הבעיה הזאת, לסוגיה הזאת. הגיע הזמן לעשות מרכז אחד, בו לפחות תהיה מכללה אחת שתכין את המורים ללמד עברית. שהמורה יכול לקבל מקצוע, הוראת עברית כשפה שנייה. יש מקצוע וקיים מקצוע בכל הארצות בעולם. הוראת שפה כשפת אם והוראת שפה כשפה שנייה. אבל זה לא קיים בארץ. למה? תודה רבה לכם. אני מחכה לתגובות ואני אמשיך לעדכן אתכם על מה שקורה עכשיו. באופן פתאומי הודיעו שוואוצ'רים ללימוד עברית באולפנים פרטיים כבר לא יהיו. מה יהיה לא ברור. יכול להיות יהיו לימודי אונליין בשיתוף עם שלטון המקומי. אנחנו לא יודעים מי ילמד שם, אנשים מהרחוב, אלה שאין להם שום מושג בתחום של דו-לשוניות, בלינגוויזם. מי קובע קריטריונים? למה אין מקצוע הוראת עברית כשפה שנייה? מי אמור לטפל בנושא הזה? איך לקדם את הנושא הזה? כל השאלות נשארות פתוחות. תודה רבה ולהתראות. חג פורים שמח.